שלום לכולם, אני עמית ואני מהנדסת אפליקציה בחברת סיסטמטיקס. היום אנחנו הולכים לדבר על ThingSpeak כפלטפורמה עבור יישום של אפליקציות IoT, Internet of Things. קודם כל אנחנו נתחיל בבסיס וניתן רקע קצר על מה זה IoT, ולאחר מכן אנחנו נדבר על מה זה ThingSpeak ואיך מרימים סביבה כזאת עבורנו, ומה תהליך העבודה שצפוי לנו, ונעשה יחד דמו שדרכו נכיר את הפלטפורמה. המציאות של היום הולכת להשתנות בקצב מסחרר. ממש עוד כמה שנים מכוניות ייסעו בעצמן, רפואה ברמה שעוד לא הכרנו, תהיה זמינה לכל אדם, לא משנה איפה הוא נמצא, שדות חקלאים יתפעלו את עצמם ללא מגע יד אדם, ואפילו המקרר שלנו יזמין עבורנו את המצרכים. התרחישים הבדיוניים שהזכרתי הרגע לא כאלה מופרכים, ואותם אנחנו נוכל לממש בעזרת יישומים של IoT, Internet of Things. אז מה זה בדיוק IoT? בסך הכל אנחנו לוקחים מכשיר אלקטרוני ומחברים אותו לאינטרנט. נכון, לא תמיד תהיה הצדקה לעשות את זה, אבל במקרים ספציפיים נוכל להשתמש בזה כדי לתת מענה לצרכים מסוימים. בדרך כלל מדובר על ניטור שוטף והתראה על בעיות, הפעלה אוטונומית של מכשירים והיכולת ליישם תחזוקה מונעת, predictive maintenance, כדי לחזות את הבעיות המורכבות ביותר. מדינת ישראל ידועה בשיטות חקלאות ייחודיות, למשל המצאת הטפטפות, פאר הטכנולוגיה. מאז עברו כמה שנים וישראל עדיין ממשיכה להוביל, הפעם עם טכנולוגיה מעט יותר מתוחכמת שמבוססת על IoT. בתחום החקלאות, המענה על אותם צרכים יכול לבוא לידי ביטוי באופן הבא. קריאת מידע מחיישני טמפרטורה כניטור שוטף של הסביבה והתראה במקרים של מזג אוויר לא אידיאלי. הפעלה אוטונומית של רחפנים שדואגים להשקיה חכמה בהתאם למדדים בזמן אמת. ופה זה קצת מורכב, אבל אותו מידע שאנחנו אוספים יכול לאפשר לנו ליישם תחזוקה מונעת, predictive maintenance, על אותו שדה. אבל איך עושים את זה בפועל? הרי זה ידוע שצמח מסוים, בטמפרטורת סביבה מסוימת, ולאורך זמן מסוים, צריך כמות מסוימת של מים כדי לתת תפוקה אידיאלית. שילוב של כל המשתנים יחד הוא מורכב מאוד, וכדי לקבל את התפוקה האידיאלית, עליו לזהות את דפוס הפעולה של התהליך. אנחנו יכולים להשתמש ב-predictive maintenance על מנת לטפל בדפוס פעולה מסוים כדי להימנע מהנזק ולמקסם את אותה תפוקה. וזה גם מתקשר לדוגמה שנבנה היום, שהיא מדידה ואיסוף של טמפרטורות מחיישן בעזרת MATLAB ו-ThingSpeak. אבל בואו נצלול טיפה יותר לעומק ונדבר על הפלטפורמה של ThingSpeak. ThingSpeak היא פלטפורמת IoT מבוססת ענן שמקשרת בין הרכיב בשטח לבין MATLAB. דרכה נוכל לאסוף מידע מרכיבי הקצה אל תוך ענן, לנתח ולהציג את הדאטה שלנו ולהגיב בהתאם למצבים שונים לפי מה שאנחנו נגדיר. בואו נראה איך זה נראה רגע באתר של ThingSpeak. אז זה האתר של ThingSpeak. כמו שתראו, מוצגים פה פרויקטים שנעשו דרך אותה פלטפורמה, שרובם באמת הם פרויקטים שקשורים לחקלאות או לניטור של מזג אוויר. אנחנו יכולים לראות פה דוגמאות ודוקומנטציה לאיך אפשר להתחיל ולעבוד באתר של ThingSpeak. בואו נסתכל גם רגע על אתר קיים, אותו אתר של, של חיזוי מזג אוויר. האתר הזה נמצא, כמו שאתם רואים על גבי המפה, סמוך לבוסטון, במשרדים הראשיים של חברת MathWorks. הם הקימו שם תחנת חיזוי מזג אוויר שמודדת מזג אוויר ומציגה, ואנחנו יכולים לראות פה בתצוגה את אותן מדידות שנקראות מהמכשירים אל תוך פלטפורמת ה-ThingSpeak. וזה בעצם מה שאנחנו שואפים לעשות היום. אנחנו גם רוצים להקים לעצמנו איזשהו פורטל של ThingSpeak שיציג ודרכו נעשה אנליזה לנתונים שלנו. בואו נסתכל בגדול על הארכיטקטורה של פתרון IoT טיפוסי, שזה בעצם מה שעומד מאחורי מה שאנחנו ראינו עכשיו באתר, אותו דף של, של תחנת חיזוי מזג האוויר. אז יש לנו מכשירים מקושרים, לדוגמה חיישנים, שמודדים ומשדרים בזמן אמת. את אותו דאטה שמשודר אנחנו נרצה לאסוף ולשמור במקום מסוים, במקרה שלנו לתוך הענן של ThingSpeak. כשלשלוח מידע ממכשור קצה זה דבר אחד, אבל לקלוט ולשמור אותו בצד השני זה כבר אתגר אחר לגמרי. וכאן ThingSpeak מסייע לנו בהנגשה של ממשק תקשורתי פשוט, שמשמש לקליטה של המידע בצורה מאובטחת.
על בסיס אותם מצבורי מידע אנחנו נוכל לבצע אנליזות ולהפיק תובנות, למשל עבור predictive maintenance, וכאן אין לנו צורך ללמוד יכולות תכנות חדשות בשביל להתממשק לאותה פלטפורמה של ThinkSpeak. אנחנו נוכל לנצל את הידע שלנו בכתיבה על מנת לבצע את אותה אנליזה. לאחר שנסיים לנתח את המידע ונפיק תובנות אשר יעזרו לנו ליישם predictive maintenance, למשל, נוכל להטמיע את אותן תובנות בעזרת אלגוריתמים אל תוך מכשור הקצה, ובכך לתת לו יכולות נוספות. ובמידה ואין לנו אפשרות כזאת, אנחנו נוכל ליישם אותו גם בענן. חשוב לי לציין שThinkSpeak מספק לנו את כל התשתית הנדרשת לתהליך שלם כמו שהצגתי, מבלי צורך בידע קודם או בכישורים נוספים, כמו למשל להרים סביבת דאטאבייס בענן כדי לשמור את המידע או להטמיע אלגוריתם במכשירי הקצה. ThinkSpeak יכול לשמש למגוון רחב של אפליקציות, ואחת הדוגמאות היא מה שמוצג כרגע, פרויקט Cheerlights, בו נעשה שימוש בThinkSpeak בעזרת קוד MATLAB, שמזהה ציוץ של האשטג. אותו האשטג מופץ ברשתות החברתיות והוא קובע את צבע הנורה. לאחר הפרסום של ההשטג, צבע הנורה מתחלף בהתאמה באופן סימולטני ברחבי העולם. וזו רק דוגמה לפרויקט אחד שנעשה. אז אחרי שהבנו מה זה IoT וראינו קצת איך הפלטפורמה של ThinkSpeak נראית ודוגמה לאחד השימושים שלה, בואו נבין יותר איך זה עובד, את המאחורי הקלעים. אמרנו שמדובר בפלטפורמת ענן, כלומר כל המידע שלנו מאוחסן בענן של ThinkSpeak. ואנחנו יכולים לגשת לאותו מידע ולאבד אותו או בזמן אמת או לאחר שצברנו מספיק מידע ולעבוד עליו אופליין מה שנקרא. כל המידע הזה שמגיע מהרכיבים בשטח, רכיבים לדוגמה כמו ארדואינו או רסברי פאי, נשמר כטיים סיריז ומטה דאטה ומאוחסן במאגרי מידע שנקראים צ'אנל, ערוצים. לThinkSpeak ראינו כבר יש את הפורטל האינטרנטי שלו, שדרכו אנחנו נוכל להציג באופן ויזואלי את הדאטה הזה ששלחנו מהרכיבים המקושרים ושמרנו על גבי אותם צ'אנלים, מאגרי המידע, והתקשורת בין המכשיר שלנו בשטח למול ThinkSpeak תעשה באמצעות RESTful API. למי שלא מכיר, RESTful API מאפשר לי לתקשר בצורה פשוטה ובטוחה. אז בואו נחשוב על מצב מוכר כדי להבין מה זה API בכללי. אתם נמצאים במסעדה. המלצר מגיע ומגיש לכם תפריט. אתם מסתכלים על התפריט ומבקשים מהמלצר שיביא לכם המבורגר, צ'יפס וגם קולה. נניח לרגע שלא הייתם מודעים לכל המאחורי הקלעים שעומד להתרחש. מבחינתכם אתם ביקשתם משהו וקיבלתם אותו, פשוטו כמשמעו. אבל בעצם מה שקורה זה שאתם אומרים את ההזמנה למלצר והוא רושם אותה אצלו בפנקס. הוא הולך ומקליד את אותה הזמנה במחשב. אותה הזמנה עוברת למחשב של המטבח, משם מודפסת ועוברת לפס. מתחילים להכין את אותה הזמנה ורק כאשר כל הרכיבים של ההזמנה מוכנים, קוראים למלצר שיאסוף אותה ויביא אותה עד אליכם. בסופו של דבר, API בתוכנה פועל באופן דומה מאוד. יש תפריט של פעולות שמאוד פשוט לקרוא להן, אבל כל מה שעומד מאחורי הקלעים שקוף ואנחנו רק מקבלים את התוצאה של אותה פעולה. זה API רגיל, וכל API שנעבוד איתו מתנהג ככה. הבעיה בעולם של ה-IoT זה שאנחנו צריכים להתמודד עם תעבורה דרך הרשת, כי הרכיב שנמצא בשטח חייב לשדר אל הפלטפורמה ThinkSpeak שהיא נמצאת בענן. ומה שהופך את RESTful API לדרך המובילה ביותר לסוגי התקשורת האלה, היא שהיא מתבססת על הפרוטוקול הכי סטנדרטי שאתם מכירים, HTTPS, שהוא גם משמש עבור גלישה מובטחת באינטרנט. וזה מאוד מאוד טוב לנו, כי מצד אחד אנחנו מדברים על פרוטוקול שנמצא בשימוש רחב ומגוון, ולכן בזכות זאת אנחנו לא ניתקל בכל מיני חסימות כמו firewall לדוגמה. ומצד שני הוא מאובטח ומוצפן, כך שאנחנו נוכל להשתמש בו מבלי לחשוש שהמידע שלנו יזלוג או ישונה במהלך הדרך. ואיך זה עובד בפועל? איך אנחנו בעצם ננתח את הנתונים? אז כמו שאמרתי כבר, הדאטה שלנו מאוחסן במאגרי המידע, הצ'אנלים. בעזרת קוד של MATLAB שאותו אנחנו מכירים, אנחנו נוכל לקרוא את הדאטה מתוך אותה מאגרי המידע, נוכל לנתח את אותו דאטה, ולכתוב אותו מחדש אל תוך מאגר מידע חדש. הכתיבה למאגר המידע החדש נעשית על מנת לשמור על האותנטיות של הדאטה המקורי שאספנו. בואו נבין איך אנחנו מתקשרים עם המכשיר שלנו שנמצא בשטח. אז קודם כל יש לנו את פקודת הגט.
פקודת הגט משמשת אותנו לקריאת מידע, ועלינו לציין את מספר הצ'אנל ואת פורמט הקריאה של הדאטה שלנו, אם זה XML או JSON. אנחנו נוכל להוסיף לפקודה עוד מאפיינים שיגדירו את כמות המידע שנרצה לקרוא, או באיזה פורמט אנחנו רוצים לקבל את הדאטה שלנו. יש לנו גם את פקודת הפוסט. פקודת הפוסט מאפשרת לנו לכתוב מידע אל הערוץ, כשכל מה שאנחנו צריכים לפרט זה את פורמט המידע ואת מספר ה-API שמקושר לאותו ערוץ, ולאחר מכן אנחנו נכתוב מה אנחנו רוצים לשנות או לעדכן או לכתוב מחדש בדאטה שלנו. פקודת הפוט מאפשרת לנו לשנות את הגדרות הערוץ, כמו לדוגמה את התיאור שלו, את השם שלו, האם זה יהיה ערוץ פרטי או ערוץ ציבורי וכדומה. ופקודת הדיליט שתאפשר לנו למחוק את אותו ערוץ. שימו לב שאנחנו תמיד נצטרך לספק את ה-API key של אותו ערוץ, והוספתי לכם למטה את הענן שבלחיצה עליו תוכלו להגיע לתיעוד נוסף על פקודות נוספות שנרצה לבצע בתקשורת שלנו עם הרכיבים, עם עוד הסברים ודוגמאות. אז עד עכשיו אנחנו דיברנו על מה זה IoT ומה זה הפלטפורמה של ThinkSpeak ואיך היא בדיוק עובדת, אבל עכשיו אנחנו הולכים לראות איך אנחנו עושים את זה בפועל ולדבר ממש על שלבי הפעולה שאנחנו נבצע כשאנחנו רוצים להקים ערוץ ב-ThinkSpeak. אז אנחנו הולכים לנטר נתונים של מזג אוויר בעזרת ThinkSpeak ומטלאב, כשאנחנו הולכים לקרוא נתונים של תחנת חיזוי שהוקמה במשרדים הראשיים של MathWorks, והיא מבוססת על ארדואינו שמחובר ל-ThinkSpeak. אנחנו הולכים לענות על שתי שאלות. שאלה הראשונה היא על מיפוי של כיוון רוח, כיוון נשיבת הרוח במהלך השלוש שעות האחרונות, והשאלה השנייה היא איך הטמפרטורה משתנה לאורך שבוע שלם. אז איך אנחנו הולכים לעשות את זה בעצם? מה אנחנו עושים בתכלס? כשאנחנו רוצים לבנות פתרון שמבוסס על IoT, אנחנו חושבים מה האלגוריתם שאנחנו רוצים להטמיע, ואיך אנחנו יכולים לעשות את זה בקלות וביעילות. במקרה שלנו, אנחנו רוצים לנתח נתונים של מזג אוויר. אז אנחנו צריכים להתחיל מלאסוף אותם. איסוף הנתונים מתאפשר לנו בעזרת קוד מטלבי שפועל בזמן אמת ומתקשר עם רכיב קצה. במקרה שלנו עם ארדואינו. כמו שכבר דיברנו, הרכיב שקידדנו שומר את המידע שאנחנו אוספים על גבי הענן ומשתמש בפקודות API. כאשר המידע נמצא בענן של ThinkSpeak, נוכל לאבד ולנתח אותו ולהסיק ממנו תובנות מסוימות. ולשם כך אנחנו נשתמש גם בקוד MATLAB. לצורך ביצוע כל האנליזה אנחנו נוכל להשתמש בכלים המובנים של MATLAB, הטולבוקסים, או שאנחנו נוכל לבנות קוד רגיל שמבצע אנליזה משלנו. מה שאנחנו עשינו זה אספנו, תכף תראו, אנחנו אספנו את הנתונים של השבוע האחרון, ואנחנו נראה איך אנחנו יכולים לקרוא אותם לסביבת מטלאב ולעשות להם ניתוח מתמטי וויזואלי בסביבת המטלאב. אנחנו גם נראה איך אנחנו מתקשרים עם הרכיב קצה שלנו דרך פלטפורמת ה-ThinkSpeak, ואיך אנחנו יכולים לתזמן קריאות נתונים לתוך הערוץ שלנו באתר של ThinkSpeak. אנחנו אבל לא הולכים להתייחס לאיך אנחנו מתחברים ישירות לחומרה, ועל זה אתם תוכלו למצוא הסברים וסרטונים נוספים באתר של MathWorks, והוספתי לכם את הלינקים על גבי האייקונים של ארדואינו ורסברי פאי פה בשקופית. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אז כדי להקים ערוץ משלנו, כמו שראינו את הערוץ של MathWorks, כל מה שאנחנו צריכים זה משתמש של MathWorks, גם לאתר של ThinkSpeak, להתחבר ליוזר שלנו, ואנחנו יכולים לבנות ערוץ משלנו. אנחנו בוחרים ב-Channels, My Channel, הולכים ליצירת ערוץ חדש, במקרה הכנתי לנו כבר מראש, אנחנו הולכים לפתוח ערוץ שישמש אותנו לדמו, שמכיל את השדות הבאים, את הטמפרטורה, את הזמן שחלף, ושלושה קבועים שאנחנו נשתמש בהם לחישובים. אנחנו נבחר ביצירת הערוץ, ומה שאנחנו רואים שאנחנו מקבלים כבר את השבלונה המוכרת הזאת של תבניות הויזואליזציה של המידע, ומה שאנחנו צריכים לעשות זה להתחיל לייבא לתוך הערוץ הקיים שהקמנו נתונים. איך נעשה את זה? אנחנו נבחר ב-MATLAB Analysis, וקיימים סקריפטים כבר שהם מוכנים שעוזרים לנו ביבוא המידע. אז אנחנו נבחר במשיכת מידע מערוץ פומבי, אותו ערוץ של תחנת מזג האוויר, ואנחנו רואים שממש כתוב לנו אפילו איפה צריך להשלים.
איזה נתונים חסרים. שימו לב שהסקריפט הזה שכתוב הוא סקריפט מטלבי לכל דבר שאנחנו כבר מכירים אותו ויודעים איך לעבוד איתו. אז מאיפה אני שולפת את הנתונים? אני צריכה נתון ראשון להכניס את מספר ה-ID של הערוץ הציבורי שממנו אני מושכת את המידע. אז אם נסתכל שוב בערוץ של תחנת מזג האוויר, אנחנו רואים שהצ'אנל ID מופיע כאן למעלה. אז בואו נקליד את זה. והפרטים הנוספים הם פרטים שמתייחסים לערוץ שלי. אנחנו עובדים כרגע עם ערוץ הדמו שלנו, אז אנחנו צריכים לספק את מספר ה-ID של הערוץ. אז אנחנו ניקח מכאן. ואת ה-API key לכתיבה לתוך הערוץ שלנו. ואנחנו נבחר ב-Save and Run. ברגע שהפעולה עבדה, אנחנו מקבלים חיווי ירוק למעלה, ובמידה והקוד שכתבנו ושינינו או השארנו כרגיל לא עבד מאיזושהי סיבה, אנחנו נקבל פה חיווי אדום למטה בחלונית ה-output, ונדע מה אנחנו צריכים לתקן. אז בואו נסתכל איך הערוץ שלנו נראה אחרי שמשכנו מדידה אחת. אז אנחנו באמת יכולים לראות שכבר הגרפים מתמלאים בנתונים, יש לנו פה אינדיקציה על כמות הקריאות שנעשו בערוץ, ומין סתם מדידה אחת לא תספק אותנו, אנחנו רוצים להגיע למצב של ערוץ מתפקד באופן אוטונומי לחלוטין, ובשביל זה אנחנו יכולים ללכת לחלונית האפס, לבחור ב-Time Control ולהוסיף Time Control שימשוך נתונים באופן אוטונומי מרכיבי הקצה, כל פעם יקרא בעזרת ה-API נתונים וישים אותם בתוך הערוץ שלנו. אז אנחנו נקרא לזה update data, ואנחנו נהפוך את זה לאירוע חוזר שקורה כל כמה דקות, כל 5 דקות לדוגמה. אנחנו נלך ונגיד לו מהקוד שעכשיו ייצרנו שהוא קריאה של נתונים מערוץ ציבורי, ונבחר ב-save time control, ואנחנו יכולים לראות שאם נלך לערוץ שלנו, אז לאחר כמה דקות אנחנו נראה שהמספר כניסות לאותו ערוץ התעדכן, אמרנו כל 5 דקות, אז ייקח לנו קצת זמן, כשבשאיפה אנחנו נגיע בסופו של דבר לערוץ שהוא מתפקד באופן מלא בצורה עצמאית לחלוטין. עוד כל מיני דברים שתכירו שנמצאים פה, אז יש לנו פה את ה-Channel Settings, שהם בעצם אותן הגדרות שהגדרנו בהתחלה, ותשימו לב גם לחיווי פה של אחוז ההשלמה, זאת אומרת האם הערוץ שלנו כבר מתפקד באופן מלא לבד או לא, וגם שימו לב שיש לכם פה תיעוד מלא, על הסברים במידה ומשהו לא ברור לכם מהשדות, וככה זה גם לאורך כל האינטראקציה עם ThinkSpeak, יש הרבה הרבה דוקומנטציה שעומדת מאחורי שיכולה לסייע לכם בכל שלב בתהליך. דבר חשוב נוסף זה ה-API keys, אותם פקודות set, get, put שדיברנו עליהם מקודם, אתם יכולים לראות אותם כאן בצד, ואתם יכולים להוסיף ולשתף את ה-API key שלכם עם מי שצריך, במידה ואתם צריכים, או לייצר API'ים חדשים. ובעצם מה שעשינו עכשיו זה יצרנו לעצמנו את הערוץ שלנו בתוך ThinkSpeak, ומה שאנחנו הולכים לדבר עליו עכשיו זה איך אנחנו עושים את אותו דבר במטלאב. אז בואו נעבור למטלאב לרגע. אוקיי. אז עד עכשיו ראינו איך עושים את כל הפעולות האלה של פתרון IoT דרך הפלטפורמה של ThinkSpeak באתר של ThinkSpeak, ועכשיו אנחנו נראה איך אנחנו עושים את אותן פעולות דרך הפלטפורמה המוכרת שלנו, MATLAB, שאנחנו יודעים לכתוב ולאבד בנתונים כרגיל. אמרנו שיש לנו שתי שאלות שאנחנו רוצים לענות עליהן, אחד זה כיוון הרוח בשלוש שעות האחרונות, והשנייה זה התפלגות הטמפרטורה לאורך השבוע האחרון. אז אנחנו יכולים לראות שיש פקודות שיעזרו לנו לייבא את המידע שלנו מענן ה-ThinkSpeak לתוך סביבת המטלאב. כשאם אתם עובדים עם גרסה שהיא מתחת ל-2019A, שימו לב שאתם רק מתקינים את ה-support package של ThinkSpeak, ואם לא, אז הפקודות כבר נמצאות לכם במטלאב. והפקודה הראשונה היא פקודת ThinkSpeak Read, אליה אנחנו נותנים שוב את מספר ה-ID של הערוץ, ואנחנו יכולים להגדיר גם כאופציה את כמות הנקודות דאטה שנרצה למשוך. במקרה הזה אנחנו נמשוך 8,000 נקודות, שזה המקסימום מדידו שאפשר למשוך במכה.
ואנחנו רואים שאנחנו מקבלים נתונים על גבי הערוץ שלנו, אנחנו מקבלים את המיקום של המכשור קצה שממנו אנחנו מושכים נתונים, אנחנו רואים מתי לאחרונה עדכנו אותו ומה ה-entry ID, הכניסה שלנו של הקריאה. אנחנו יכולים להסתכל באמת מה הם אותם נתונים שמשכנו, אז אנחנו משכנו נתונים של כיוון הרוח, מהירות הרוח, אחוזי הלחות, הטמפרטורה, כמות המשקעים וכולי, ואנחנו יכולים לעשות סטטיסטיקות רגילות שהיינו עושים על טבלאות רגילות של נתונים, גם על המידע הזה. בעצם מהרגע שהבאנו את המידע מהענן לתוך הסביבת עבודה שלנו של מטלאב, אנחנו מתייחסים לאותו מידע כטבלה או כמשתנה שבו אנחנו מאחסנים נתונים ויכולים לבצע עליו איזה סוג של אנליזה שנרצה. אז במקרה הזה אנחנו מחשבים פה מינימום, מקסימום וערכים ממוצעים עבור תקופות זמן מסוימות, עבור השדות שלנו של הנתונים שמשכנו. ואנחנו נתחיל בלענות על השאלה הראשונה שלנו, על כיוון הרוח לאורך השלוש שעות האחרונות. אז מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים להציג את כיוון הרוח על גבי מצפן מתמטי, והמכשיר שלנו מודד נתונים בקצב של כל דקה, זאת אומרת שאנחנו צריכים לאגד את הנתונים של ה-180 הדקות האחרונות כדי לענות על אותה שאלה. שימו לב שמצפן מתמטי הולך לפי הכיוון של מערך צירים של הזוויות, אז יש לנו את 0 שהוא לכיוון צפון, 180 שהוא לכיוון דרום, ויש לנו 90 לכיוון מזרח ו-270 לכיוון מערב. ומה שבעצם אנחנו רואים פה זה שאנחנו מושכים את הנתונים שלנו, מושכים את נתוני המהירות, ועושים איזושהי פעולה מתמטית על גבי אותם נתונים, ויכולים להציג את פיזור הרוח. שימו לב שבמקרה הזה קיבלנו פיזור אחיד, שזה יכול להעיד לנו שהמזג אוויר יחסית רגוע, הרוח נושבת באופן סדיר, ואין איזושהי סופה או מזג אוויר סוער שהיה בשלוש שעות האחרונות. לגבי השאלה השנייה שלנו, מתייחסת לחישוב נקודת הטל. מהי נקודת הטל? נקודת הטל מעידה לנו על הטמפרטורה שבה אוויר מתאבא. ככל שיש יותר לחות באוויר, ככה הנקודה הזאת גבוהה יותר. ויש לנו את הנוסחה פה לחישוב. אז שימו לב שאנחנו כבר מדדנו את הנתונים של הלחות ואת נתוני הטמפרטורה, והמרנו אותם ליחידות של צלזיוס. יש לנו גם את הקבועים האלה, שהזכרתי ממקודם כשפתחנו את הערוץ, ואנחנו יכולים לראות ששוב אנחנו עושים פה איזשהו חישוב על גבי הנתונים. ואם נסתכל על ההתפלגות מבחינה גרפית של אותם נתונים, אז אנחנו יכולים לראות באדום את הנתונים של הלחות, בירוק את נתוני הטמפרטורה ובכחול את נתוני חישוב נקודת הטל. ושימו לב שאנחנו מסתכלים על גרף של 6 ימים אחורה, שזה כמות הנתונים שאנחנו מקבלים כשאנחנו שואבים 8,000 נקודות. ומה שאנחנו יכולים לראות זה ממש את הקשר הישיר בין שינוי הלחות ונקודת הטל. שימו לב שכשיש לנו עלייה חדה כמו בין התשיעי לעשירי ביוני בלחות, כאן אנחנו גם יכולים לראות שיש לנו עלייה בגרף הכחול, בגרף של נקודת הטל, וגם שימו לב לקשר ההופכי שיש בין טמפרטורה ללחות, והשינויים הקיצוניים שיש לנו בין יום ללילה בטמפרטורות, יותר חם לנו מן הסתם בצהריים, בערב קצת נהיה קריר ונעים. אז בעצם הצלחנו לענות על שתי השאלות שלנו. את הקבצים לדמו הזה אתם תקבלו ביחד עם קבצי המצגת, למי שירצה להמשיך לשחק או לחקור תופעות נוספות שקיימות בנתוני מזג האוויר. ובואו נחזור רגע לצ'אנל שפתחנו, נראה איך הוא התעדכן. אז שימו לב קודם כל שנוספה לנו עוד מדידה, שזה ככה יפה, אבל בסופו של דבר אנחנו נרצה כבר להגיע לאיזשהו ערוץ מעודכן. אז יש לי פה ערוץ שנפתח במיוחד ויש לו כבר כמעט כ-4,000 כניסות של מדידות שנקראו מאותו ערוץ ציבורי של ה-Weather Channel של MathWorks, ואנחנו רוצים להוסיף את אותם גרפים כמו שראינו שאפשר לעשות את זה במטלאב. אנחנו נרצה לראות איך אנחנו עושים את זה כאן באתר ב-ThinkSpeak. אז אנחנו הולכים ל-MATLAB Visualization, ואנחנו נבחר להוסיף את החיווי של גרף בצורת מצפן.
ושימו לב שכאן כבר יש איזשהו שינוי קטן בקוד. אנחנו שוב נצטרך להוסיף את הנתונים של ה-API read שממנו אנחנו, מאיפה אנחנו קוראים את אותם נתונים של השלוש שעות האחרונות. אנחנו קוראים את אותם נתונים מהערוץ של המזג אוויר שלנו. וכאן יהיה שינוי, אנחנו רוצים להתאים, אנחנו מוסיפים פה עוד איזה שורת קוד, אנחנו רוצים לסובב את המצפן ככה שזה ייראה כמו מצפן אמיתי שאנחנו מכירים, שכיוון צפון הוא כלפי מעלה. אז בואו נסתכל איך זה נראה בערוץ שלנו. קיבלנו חיווי שהכל בסדר, אנחנו הולכים חזרה לערוץ שלנו, ואנחנו יכולים לראות שהגרף של המצפן עומד להצטרף בתחתית הערוץ. כמובן שיש לנו משחק והכל פה מאוד מאוד דינמי מבחינת מיקום הגרפים, והנה אנחנו רואים שהפיזור של הוקטורים נשאר אותו דבר לכיוון דרום, רק שעכשיו כאילו סובבנו את תמונת המצפן. שתכירו, יש לנו פה עוד הרבה מאוד דברים שאנחנו יכולים לעשות עם הערוץ שלנו, מבחינת אנליזה, מבחינת ויזואליזציה, מבחינת שליטה בפקודות מתוזמנות, ולהגיב כשאנחנו מגיעים לאיזשהו קריטריון סף מסוים, אז יש לנו פה המון שליטה, וכל הפקודות האלה וכל הסקריפטים האלה שמוצאים לכם, אלו סקריפטים שנכתבו במטלאב בשפה שאתם מכירים, ומנצלים יכולות שכבר קיימות לכם, אז אתם יכולים לעשות את זה איפה שנוח שלכם, או באתר של ThinkSpeak, או בסביבת המטלאב המוכרת, בעזרת כמה פקודות פשוטות שבהם אתם קוראים למידע מהערוצים, וכותבים אותו חזרה לערוץ שלכם, או לכל ערוץ אחר. אז בואו נסכם. למדנו היום מה זה בעצם IoT, והבנו שמדובר בחיבור של חומרה לענן, ושבעזרת ThinkSpeak, שהיא פלטפורמת IoT, אנחנו נוכל ליצור פתרון שמשתמש ביכולות הכתיבה שלנו במטלאב. אנחנו גם ראינו דמו מלא על איך אנחנו יוצרים סביבה משלנו, באתר של ThinkSpeak, ואיך אנחנו יכולים לקרוא ולנתח את הנתונים מרכיבי הקצה. חשוב לי שתכירו את הטולבוקסים שאנחנו יכולים להשתמש בהם בעבודה עם ThinkSpeak, כך שאנחנו נוכל לנצל את יכולות הכתיבה שלנו וההיכרות שלנו עם אותם טולבוקסים ולמנף את זה לתוך פתרון ה-IoT שלנו. וגם חשוב לי שתיקחו איתכם ממה שדיברנו היום, שאנחנו יכולים לייצר פתרונות שהם מבוססים IoT, לאסוף ולנתח נתונים בעזרת ThinkSpeak ומטלאב ביעילות, ואנחנו יכולים לפתח אלגוריתמים מותאמים של אנליזה בעזרת כלים שאנחנו מכירים ממטלאב ושימוש בטולבוקסים קיימים, כאשר אין לנו צורך ללמוד יכולות חדשות בשביל להצליח ליצור פתרון IoT מלא. תמיד תוכלו למצוא מידע נוסף באתר שלנו, שם יש סרטונים נוספים על מגוון נושאים, וגם הוספתי לכם פה לינקים למי שמתחיל בעבודה עם ThinkSpeak דרך האתר של MathWorks ואת כל השלבים בדרך. אז תודה רבה על ההקשבה, במידה ויש לכם שאלות נוספות תוכלו לשלוח לי מייל לכתובת שמופיעה כאן, ואני גם מזמינה אתכם להירשם לערוץ היוטיוב שלנו ולקבל עדכונים על סרטונים נוספים שאנחנו מעלים.